טוב, בעזרת השם יתברך, שלום לכולם, ערב טוב, ברכת ערב חג שמח. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש מתוך קונטרס ימי הגבלה, שיעור קצר בלי נדר עד מאוד, שכל מהותו ועניינו שיעור חיזוק לכל יהודי בכללות השנה כולה ובימים האלה בפרט. אנחנו עומדים אוטוטו לקראת חג השבועות, חג מתן תורה. עם ישראל מתבקשים מהקדוש ברוך הוא להגיע לפני הר סיני. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כל מה שהוצאתי אתכם מארץ מצרים זה בשביל לקבל את התורה. עם ישראל מתכוננים לקראת קבלת התורה. בא הקדוש ברוך הוא בהוראה ואומר למשה רבנו, לך אגבל את העם. מי שרוצה לקבל את התורה שיקבל רתיעה מסוימת. אגבל את העם, לך תניח לעם ישראל מגבלות לפני שהם מקבלים את התורה. צריכים להישמר מלהתקרב אל אישה 3 ימים, צריכים להיזהר מלנגוע באר ובקצהו, מה שנקרא 3 ימי הגבלה. 3 ימים לפני חג השבועות, לפני מתן תורה, היעד שבגלל זה יצאנו ממצרים. בא הקדוש ברוך הוא ומגביל אותנו מלהתקרב אל הר סיני. והשאלה הגדולה, רבותיי, נשאלת אצל כל יהודי ויהודי. כל המטרה בהר סיני ובקבלת התורה הייתה בשביל אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו וקרבתנו מלכנו לעבודתך. כל המטרה הייתה לקרב אותנו. אם המטרה לקרב, למה מגבילים אותך 3 ימים קודם ומרחקים אותך? הרי כל התכלית בהר סיני, יצאנו ממצרים בשביל לקרבנו לעבודתו. הגענו להר סיני בשביל לחבר אותנו עם בורא עולם ועם התורה חוכמתו. אתה מגיע ליעד, רגע לפני קבלת התורה, אומרים לך, חביבי, אחורה פנה, תעמוד קצת רחוק. אדרבה, הגעת עד לכאן, תתקרב, תמשש את ההר. זו השאלה, רבותיי, שלפנינו. ימי הגבלה, למה? הפשטנים יאמרו לך, בשביל שנזכה להכין את עצמנו בטהרה, אז שיקחו את הדברים לתשומת ליבם. אבל איתנו תשובה נוספת, רבותיי, על דרך המוסר והחיזוק. אין האור ניכר אלא מתוך החושך. לא יודעים להעריך את מה שיש לנו ביד, אלא אם כן היה לנו אין ביד. כדי שתדע להעריך את מה שיש לך ביד, צריך לפעמים להחשיך לך את מה שיש, לקחת לך את מה שיש, ואז הגעגועים, הכיסופים גדלים יותר, כמאים יותר, וכשאתה מקבל את זה אחר כך, אתה יודע להעריך את זה יותר. הורה שנותן לילד שלו כל מה שהוא רוצה. רוצה צעצוע, כפרה עלי כך. רוצה ממתק, חי. רוצה. הנשק הגדול שיש בצעצוע ושיש בממתקים, איבדת את כל הערך שלו. הערך הגדול הוא תראה, ואם, אז בסוף תקבל. דווקא העדר הוא אשר גורם לאדם אחר כך ליהנות מן הטובה. אדם שהוא שבע ותיתן לפניו כל מעדני עולם בצלחת, נו, טעים. עושה לך טובה שאומר לך טעים. אבל כך אחד קצת, איך אמר לי מישהו, הולך לחתונה, כבר לא אוכל יומיים קודם, בשביל חביבי, אני נותן לו גם מעטפה, צריך, אין הצר שווה בנזק המלך, צריך לממש את ההטבה שם, שהוא מגיע לשם.
אז לא אוכל כבר מהבוקר, אתם יודעים מה, ארוחת צהריים הם לא אוכלים, היום יש חתונה בערב. אתה מגיע בערב לחתונה, אתה נהנה גם מהפירורים של הלחם. צריך להתבונן בהם, מעניין. מה שמו בחיטה, מעניין, מה עשו מפה. מה קרה פתאום, התחלת לפרק את זה לגורמים, מעניין. בגלל שהיה העדר. או במילים אחרות, אין הגדולה ניכרת אלא מתוך המפלה. אם לא נפלתי, לא ידעתי להעריך אחר כך מה זה קמתי. אם לא טעמתי את המר ואת החושך, אם לא הייתי בארץ מצרים, בית עבדים, והעבידו אותי בעבודת פרך, לא הייתי יודע אחר כך מה הטעם של בן חורין. לא הייתי יודע להעריך אחר כך מה זה בורא עולם רופא חולים, מה זה מתיר אסורים, מה זה זוקף כפופים. לא היה לי מושג להעריך אם כל הזמן הייתי מלובש והייתי בריא והייתי צועל וצועד. אבל כשבמצרים דיכאו אותנו, השפילו אותנו, מיררו אותנו והפכו את עם ישראל לבעלי מומים. כשהגיעו אחר כך להר סיני לקבל את התורה, ריפא אותנו הקדוש ברוך הוא, ידענו להעריך מה זה רופא חולים. זקף את קומתנו, ידענו להעריך מה זה זוקף כפופים. הוליך אותנו במדבר לקראת מתן תורה, אלביש אותנו לבוש, ענני כבוד גיהצו, סדרו. התחלנו להבין מה זה מלביש ערומים. רבותיי היקרים, אם אין את החושך, לא יודעים להכיר את האור. אם אין את ימי העומר של מוחין דקטנות, ימי העומר זה ימים של דינים, גם ברגעים האלה. ימים של ניסיונות, ימים של חולשת הדעת. אם אין את הימים האלה, לא תדע להעריך אחר כך את המועד, את חג השבועות. צריך לפעמים שיהיה העדר, חס ושלום, שלא במתכוון, אבל הירידה לפעמים מוכחת, כדי שאחר כך תבין את האהבה הגדולה. זוג שחיים, כל החיים שלהם בכפרה עליך, כפרה עלייך, אוי, מה תגיד, מה תגידי, מה, אושר, אושרית, הכל מסודר. הכל טוב, אם יש משהו כזה בחלום, אני לא יודע, אבל אם קיים דבר, מושג כזה. רבותיי היקרים, הם לא ידעו מה זה אהבה בחייהם. אהבה אמיתית זה שפעם היה ויכוח. לא צריך להיות מדורה, אבל היה איזה ויכוח. והיה החמצת פנים. וכמעט לא דיברו 24 שעות. ואחר כך כשהתפייסו, אז תראה, כל אחד לא חזר למצב הרגיל, אלא חזר אל מצב של 1+1. חזר למצב של כבר עכשיו, אחי, כך, זה כבר לא מה שהיה. רוצים על כל פשעים, אחר כך רוצים תכסה אהבה. שהאהבה אחר כך תהיה לא רק בשורה התחתונה, אלא תהיה גם מלמעלה. זה, רבותיי, הטעם שבא ללמד אותנו הר סיני והיציאה ממצרים, העבדות במצרים וההולכה להר סיני. כל העדר של הגלות, כדי שנבין אחר כך את החירות. יצאנו כבר ממצרים ועומדים לקבל את התורה, הולכים עם ישראל במדבר, אבל כבר הם חושבים שגמרנו, הכל מגיע להם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שוב, מספר רגעים לפני קבלת התורה, 3 ימים לפני קבלת התורה, לוקח להם הקדוש ברוך הוא את מה שכמעט יש להם בידיים. מה יש להם בידיים? כבר לעמוד בהר סיני, כבר למשש את ההר, כבר להרגיש את הרוחניות. אומר הקדוש ברוך הוא, לך אגבל את העם, תזיז אותם, שלא יתקרבו יותר מדי, שלא ינגעו בקצהו. עוד דבר אומר להם הקדוש ברוך הוא, תגביל אותם, שלא יחיו חיי משפחה מי יודע מה, שלא יקרבו לאישה. מה כל הקטע? אתה בא לאחד את עם ישראל, מה אתה מרחיק אותם? חזרנו על הנידון. צריך לפעמים להרגיש את האין
בשביל אחר כך להגיע ליש. אנחנו גם כרגע עומדים בערב יום טוב. אמרו צדיקים כל השנה, לפי חלישות הדעת שיש לאדם ביום שישי, ככה האור של השבת גדול אצלו. כמה היה טרוד ולקנות ופתאום פספס ושכח וזה, הוא במתח. לפי גודל המתח שיש ביום שישי, ככה האור אחר כך של אור השבת. הדברים הם כלל ואור גדול לכל אדם מאיתנו. אין ריחוק מאת בורא עולם אפילו לחוטא. שימו לב היטב מה אני אומר, אפילו לאדם חוטא. כשהקדוש ברוך הוא מכה או מגביל אדם חוטא, זה לא בשביל להעניש אותו ולהתנקם בו. אל נקמות השם יש רק אצל הגויים. בגויים מתנקמים. בעם ישראל לעולם אבא לא מתנקם בבנו. הקדוש ברוך הוא, כי כאשר יאסר אב את בנו, השם אלוקיך מייסריך. היסור זה רק הטבה. היסור זה רק כיוון דרך אצל בורא עולם. אם לקח לך הקדוש ברוך הוא את האור, זה רק בשביל שתדע להעריך וייתן לך אותו בגדול. כי לא ידעת להשתמש במה שיש לך בידיים. לא בזוגיות ולא בתודה רבה על הפרנסה ולא בשום דבר אחר. כשהאדם לא יודע להעריך, חייבים להביא אותו למצב של חושך, למצב של הורדת ראש, למצב של השפלה, ועכשיו תתחיל לדעת מה יש ומה נתנו לך, אז תתחיל בעזרת השם יתברך לעלות ולחזור אל המסילה הגדולה. זהו כלל מפתח שנצרך אצל כל יהודי בחייו, ולכן אצל יהודי לעולם אין ייאוש, כי כל שברון אצל יהודי לא בא למוטט אותו, לא בא לרסק אותו, לא בא להגביל אותו ולומר לו תשמע אתה לא בקטע, אלא בא לומר לו חביבי, אין לך את הכלים להחזיק במה שיש. לך תבנה כלים, כלי הערכה. אתה לא יודע איזה אישה יש לך בידיים, את לא יודעת איזה בעל יש לך. הגיע הזמן שתתחילו להעריך אחד את השני. אתם לא יודעים מה זה ילד? לכן הקדוש ברוך הוא מעמיד את האדם בפינה. אלה שעושים הפלות ולא יודעים להעריך מה זה ילד, נותן להם הקדוש ברוך הוא אחר כך להתגעגע ולהבין מה זה ילד. וכל הצער וכל מה שהם עוברים אחר כך עד שמביאים ילד בא לחפר על כל האי הטבה, לדעת איך לקחת אחר לפני כן את מתנת שמיים. הקדוש ברוך הוא נותן ולד לאדם. מי יכול לתת נשמה? מי יכול לתת ולד? מראש הולכים וקוטלים את הזרע, מראש הולכים ועושים הפלה או לוקחים אמצעי מניעה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא יודעים להעריך מה זה ילד, מה זה נשמה שאני נותן בתור מתנה? מה נראה לכם? זה חיבור אוטומטי, טיק טק יוצא ילד? אתם לא מבינים שאני עומד אחרי זה? אתם מזלזלים בזה? אתם דוחים את זה? חכו חכו, יבוא היום שאתם מתכננים את הילודה ותרצו אז את הילד, ואז אני אסובב אתכם ויסובב אתכם, כן נקלט, לא נקלט, לא נקלט, כן נקלט, טיפולים, דדדי, דדדי. קצת עכשיו תתחילו להתגעגע ולהבין מה זה ילד. שלא תחשבו שזה אוטומט. יש לאדם כמה ילדים ולא יודע להעריך שנתן לו הקדוש ברוך הוא ברכה. ילדים זה שמחה שיש לו בבית ילדים. לא יודע איך לקבל את המתנה הזאת. כבר מתחיל להילחץ, כל שנה ילד. זה צרות של עניים וצרות של עשירים. מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? מביא לו איזה אחד שפיצי שעושה לו את הכוכבים ביום. ואז הטיפול של האחד הזה שקול כנגד 10. מתחיל להבין ולהעריך את כל 10 בריאים שיש לו. אוי, מה זה ילד בריא? זה מתנת שמיים. אוי, ריבונו של עולם משתבח שמו לעד. איך הוא יודע להעריך את 10 הבריאים? באחד שחס ושלום לא בדיוק כזה. רבותיי היקרים, גם בפרנסה זה כך. פרנסה זורמת, טק, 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 כל 28 לחודש, כל 10 לחודש נכנס. אמרו צדיקים, מי שחי כל 28 בחודש משכורת או ביטוח, ספק בעינינו מהיכן לאדם הזה יש אמונה וביטחון בבורא עולם.
למה? הוא מהקצבת נכות, מהזה, כבר כל חודש דופק בבנק, מה כרגיל? יש לו כבר, הכל מסודר. מאיפה לאחד כזה אמונה וביטחון? מה עושה בורא עולם לפעמים? קצת מנענע, קצת את חכה, פתאום איחור של יומיים, פתאום לא נכנס, כן נכנס, לא, כולם מתחילים לחץ, יא בורא עולם, תחזור. ריבונו של עולם, זה מה שרציתי. אם היית אומר, יא ריבונו של עולם, בכל חודש, לבד, היה ממשיך לבוא בסוף כל חודש המשכורת. היו באים אנשים למפעל, קונים את הסחורה, באים לזה, היית מקבל הכל סדיר. הפסקת מלהעריך, גם אני נתתי לך קצת להתגעגע, הפסקת מלומר תודה, עכשיו תתחיל להתגעגע ותבין מי הבוס. למה זה דומה אומרים חז"ל? רש"י מביא את זה על הפסוק, אבא שלוקח את הבן ומרכיב אותו על הכתפיים כי הבן הוא קטן, הבן קשה לו ללכת רגלית, ואבא מוליך את הבן במדבר, האבא עצמו מזיע, אבל האבא סובל את הבן על כתפיו, שם עליו את המעיל שלו שלא יתחמם, את ליבו, את נפשו נותן למען בנו. והנה הם הולכים במדבר במקום חם מאוד, פוגשים אדם, והבן שרכוב על הכתפיים של האבא שואל את אותו אדם, תגיד לי, אולי ראית את אבא שלי? האבא מרכיב את הבן על הכתפיים, הם פוגשים אדם, הילד שואל את האדם, תגיד לי, אולי ראית את אבא שלי? מה עושה האבא באותו רגע? משמיט את הבן מהכתפיים. תדע להכיר מי סוחב אותך עד היום. תצעק אבא אבא. עכשיו אתה יודע איפה אבא שלך נמצא? לפעמים האבא סוחב אותך וזה כבר הפך אליך ברירת מחדל, שבורא עולם מפרנס, בורא עולם נותן, בורא עולם סידר לי רכב, סידר לי אישה, סידר לי ילדים, סידר לי עבודה, סידר לי עיניים, סידר לי זה. טבעי, ברירת מחדל של האנושות זה שבן אדם זורם, הכל טוב, הכל סדיר. מה? ברוך השם, בסדר, חיים, חיים, חיים. מה זה חיים? ברירת מחדל חיים? בא בורא עולם קצת, בא הרופא אומר, תשמע, יש חשש, צריך לעשות בדיקת דממוגרפיה. פתאום הלב שלו יעלו הרים, ירדו בקעות. הרופא שלח אותו פתאום על חשש לבדיקה כזאת. אוי ואבוי, מה יהיה, מה עושים? קם בבוקר מוקדם, בא לספר תורה, נודף חי שקלים, פתאום קורא רפאנו, מתחיל להתפלל. אומר בורא עולם, אתה לא הבנת את זה לבד, הייתי צריך לעורר אותך דרך הרופא על החשש. באה רופאת משפחה, אומרת לו, חביבי, הבדיקה דם, לא, צריך לבדוק עוד פעם. הלב שלו כבר נפל. מי סידר את כל הסיטואציה הזאת? בורא עולם. לו ידעת לומר תודה בכיף, בנקל, ולהבין שהחיים האנושיים זה לא חיים של ברירת מחדל, היה הכל זורם, היה הכל טוב וממשיך להיות טוב. אבל לפעמים בשביל שיהיה געגוע, מרימים את התפוח לילד, רוצה? מרימים לו את היד עוד יותר. בשביל מה עושים לו את זה? לענות אותו? לא בשביל לענות אותו. כדי שאחר כך שיקבל את התפוח, ידע איך להחזיק את זה עם שתי ידיים. עבדתי, נחשפתי לזה. זה הסוד רבותיי של כל סוד שלושת ימי ההגבלה שאנחנו עומדים כרגע לפני מתן תורה. עם ישראל עומדים לפני הר סיני, קדוש ברוך הוא מגביל אותם מהאנשים שלהם. למה מגביל אותם מהאנשים שלהם? כדי שאחר כך תדעו להעריך את מה שיש לכם בידיים. אבא ונקרא רבותיי את מאמר הזוהר הראשון שלפנינו. אמר רבי יוסי, באי שעתה, בשעתה דקרבו ישראל לתורה דסיני, באותה שעת שקרבו ישראל להר סיני, בהאו ללילה נגד לתא יומין דלה יזדווגו לנתתיו. באותו הלילה נשנמו 3 לילות שלא יזדווגו לנשותיהם. לכן אתם מלאכי נילאין וקבלו לישראל באחוותה. באו מלאכי השרת וקיבלו את ישראל באחווה. למה? כי אינון מלאכין לאלה, אלו מלאכי השרת הם מלאכים למעלה, וישראל מלאכים לטאטה. ישראל הם מלאכים למטה. לכן אינון מקדשים שמע אלאה לאלה, מלאכים מקדשים שם העליון של הקדוש ברוך הוא למעלה, וישראל מקדשים שמע אלאה לטאטה. ישראל מקדשים שם העליון של הקדוש ברוך הוא למטה. אמנם אין המלאכים קרבים אל בני האדם לסיבת טומאתם, אבל עתה שישראל פירשו מנשותיהם,
באו המלאכים וקיבלו אותם באחווה כראוי להם. והתעטרו ישראל ב70 כתרים באול אליה. התעטרו ישראל ב70 כתרים בלילה, וכמו שהמלאכים מתעטרים על ידי שר הגדול, שר הפנים. אני אסביר כאן שורה אחת ונמשיך תכף הלאה. מלאך אין לו יצר הרע. נקודת הערכה שלו היא כל הזמן לאורך כל אותו הדרך באותה שלמות. מלאך, מקבלים זה מזה, אומרים זה לזה. מלאך אצלו יש אחדות שווה, אבל אצל עם ישראל יש יצר הרע, לכן יש ירידה, לכן יש חוסר הערכה. כשעם ישראל הגיעו למצב גם של שוויון, שיודעים להעריך, לכן אומרים המלאכים, אתם ואנחנו אחד. ומלאכי אלוהי אבו אמרי, מלאכי עליון שהיו רוצים ביקרם בשלומם של ישראל, היו אומרים, אחות לנו קטנה, יש לנו אחות קטנה שהם בני ישראל למטה בעולם התחתון, ושדיים אין לה, פירושו דלת לו זכבן ועובדין תבין, שאין בהם זכויות ומעשים טובים. מה נעשה לאחותנו? כלומר, מה יקר ורבו נעביד לחתן עדה? איזה כבוד וגדולה נעשה לאחותנו זו? עם ישראל יצאו ממצרים ללא מעשים טובים, ביום הדקודשא ברוך הוא יתגלה בתורה דסיני למאב לאורייתא. ביום שהקדוש ברוך הוא יתגלה בהר סיני לתת להם את התורה, כיוון שאינם ראויים לכבדם ולנסם. וזהו שכתוב, ויהי ביום השלישי, דכתיב שמשה אמר אל העם, יהיו נכונים לשלושת ימים אל תיגשו אל אישה. היינו מה שכתוב, היום השלישי שאינו יום שלישי של השבוע, אלא שלישי למאמר יהיו נכונים, כי אז היו ישראל פרושים מנשותיהם 3 ימים, והיו רואים שמלאכי השרת יקבלו אותם באחווה להכין אותם לקבלת התורה. משמעות הדברים, אנחנו אומרים בפסוק, ותבואי בעדי ידיים, שדיים נכונו ושערך צמח, ואת ערום ועריה. המשמעות היא, עם ישראל היו במצרים, היו ערומים מן המצוות. ירדו שם ל49 שערי טומאה שהיו במצרים. באיזה זכות מגיע להם לקבל את התורה? הקדוש ברוך הוא נתן להם, פרגן להם דם הברית ודם הפסח, אבל המלאכים קטרגו. אחות לנו קטנה ושדיים אין לה, איך הם ראויים לקבל את התורה? העם הגדול הזה. בסוף בא הקדוש ברוך הוא ואומר, תשמעו, אתם יודעים מה אני אתן להם? איזה זכות? היו נכונים 3 ימים. אני מגביל אותם ותראו את התשוקה של הרצון שלהם, כמה הם רוצים. כשיש מידת הרצון, יש את כל השפע. כשעם ישראל היו במצרים ויאנחו בני ישראל מן העבודה, אפילו לא יכלו להתפלל, לא יכלו אפילו לצעוק בפה. אבל דבר אחד הם כן עשו, ותעל שבעתם אל האלוקים. אומר רש"י, זאת צעקת הלב. לפעמים אדם נמצא במצב שכל כך הוא כבר מה אני יכול לעשות? לא יכול אפילו להוציא מילים מהפה, לא יכול להתפלל כבר מרוב מה שעובר עליי. אבל דבר אחד יש לו, הוא צועק מתוך הלב אל בורא עולם, ריבונו של עולם תעזור לי, ריבונו של עולם תעזור לי. מתוך הלב הוא צועק, צעקת הלב. הצעקה הזאת, הרצון והכיסופים. למה? על פי הקבלה יש מידות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, מלכות. מה המידה הכי גבוהה מכולם? כתר. כתר זו מידת הרצון, שהאדם רוצה דבר מסוים. כתר זה רצון. לכן בכוח זה שעם ישראל כספו, רצו, ועוד אתה מרחיק אותו, הוא בא להר סיני ועוד מגבילים אותו, והוא עוד יותר רוצה. החשק גבר בכפליים. זה עצמו הביא אותם למעמד, למרות שלא היה שום תורה ומצווה, אבל בסוף זכו להיקבל את התורה הקדושה. ממשיך הזוהר הקדוש ואומר, רבי שמעון אמר, בשעת הדקודשא ברוך הוא בא להתגלה בתורה לסיני, בשעה שרצה הקדוש ברוך הוא להתגלות בהר סיני, מיד השיגו שם מכל ישראל את מעלת הנבואה. הגיעו למצב של נביאים. אז קרא קודשא ברוך הוא לכל פמליה דילה, קרא הקדוש ברוך הוא לכל פמליה שלו שהם בעלי דינים, ורצה הקדוש ברוך הוא שהתלבשו ברחמים. לכן אמר לו, נשתה ישראל רביין דלה ידעיני מוסי. אמר להם, מתי ישראל הם עדיין כקטנים בידיעת האלוהות, אינם יודעים את חוקיי ותורותיי. אנא באיה להתגלה עליי, ואני רוצה להתגלות עליהם, לתת להם את התורה. יתגלה עליי ובחילה דגבורה לה יכלין למזבל. אם יתגלה עליהם בכוח הגבורה, שמשם באה הנבואה, כמו שכתוב יד השם עלי חזקה, לא יוכלו לסבול. אבל יתגלה עליי ברחמי, ויקבלו נימוסי. אבל יתגלה עליהם ברחמים, שישיגו את הנבואה מצד הרחמים. ואז יקבלו חוקיי ותורותיי. הדאו דכתיב, ויהי ביום השלישי. רצה לומר ביום השלישי ודאי, בכוונה נזכר כאן יום השלישי, דיור רחמי שהוא כנגד מידת הרחמים, מידת התפארת. מן הלן, מאין לנו שהקדוש ברוך הוא התגלה לעם ישראל מצד הרחמים?
דכתיב ויט שמיים וירד, שהייתה את מידת הרחמים שהיא סוד השמיים, שבה יש מיזוג של אש ומים, ובמידה זו ירד על הר סיני. ובהאי התגלה קודשה ברוך הוא לישראל, במידה זו התגלה הקדוש ברוך הוא לישראל, הרי הקדים נאורה חמה בקדמיתה, הקדים להמשיך להם את מידת הרחמים תחילה, והטעם שהוסר הקדוש ברוך הוא להתגלות לישראל במידת הרחמים, כי לבתר התייעיב לו ואורייתא מסדרא דגבורה, אחר כך ניתנה להם התורה מצד הגבורה לפי שניתנה באש, אבל ההתגלות הייתה ביום השלישי במידת הרחמים, דאחי התחזה לו שכך ראוי להם לישראל, שהתגלה להם הקדוש ברוך הוא במידת הרחמים. סוד הדבר הוא, רבותיי, הפסוק אומר את הכלל הידוע, נותן שלג קצר מרק, כפור כאפר יפזר. הקדוש ברוך הוא נותן את השלג לפי איכות הצמר שיש לכבשה. הקדוש ברוך הוא לא לוקח כבשה ארץ ישראלית ושם אותה בסיביר, או שם אותה בארצות הברית. כבשה כזאת לא תחזיק מעמד. הנותן שלג לפי איכות הצמר של הכבשה. הקדוש ברוך הוא לא מביא איסורים על האדם, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא יודע שיש לו את מידת הניגוד ואת הכוח לספוג את האיסור. אחרת בורא עולם לא היה נותן לך את זה. זה שאתם רואים בני אדם שמדברים אחד עם השני, וואי, מה עובר פלוני? אני במקומו לא הייתי מחזיק מעמד רגע. וואי, לא יודע איך הוא שורד. אני ממש, תהרוג אותי, אני לא יודע איך הוא שורד. יא חביבי, בגלל שאתה לא תשרוד את זה, לא נתנו לך מהשמיים את הניסיון הזה. והוא שנתנו לו את הניסיון הזה, נתנו לו גם את הכוח לעמוד ולהתמודד בניסיון. אין דבר כזה, אני לא מחזיק מעמד, גמרנו, גבעת לא יכול, כבר גמרנו, עזוב אותי. אם לא היית יכול, לא היו נותנים לך את זה מהשמיים. אפילו תורה לא ניתנה מהשמיים להרוג בני אדם או להכביד על בני אדם. התורה עצמה היא אש, היא דין. אבל עם ישראל יוצאים ממצרים, הם לא בנויים לאש ודין. אומר הקדוש ברוך הוא, את הספתח אני עושה להם ברחמים. כי כרגע לפי מידתם של עם ישראל, הם במצב עדין. הם במצב שרק יצאו ממצרים, במצב עדיין לא מגובש מספיק. אז אני אתחיל איתם במידת הדין. ארכין עליהם את השמיים. סוד השמיים זה אש ומים ממוזגים. אתן להם מצב שיוכלו לשרוד. רבותיי, כמה מוסר השכל מהלפש מהדברים הנ"ל. אף פעם מהשמיים לא מבקשים מאדם דבר שהוא לא יכול. אם בורא עולם הכתיב לאדם שאתה צריך לקיים תרי"ג מצוות, 613 מצוות, הקדוש ברוך הוא לא הביא אדם לעולם הזה כיהודי ואמר לו תעשה דברים שקשים עליך או כבדים עליך. הוא נתן לך או נתן לך בתור גבר או אישה בדיוק בהתאמה אישית את מה שכל אדם ואדם מאיתנו מסוגל לקיים. אחרת לא היית מקבל את המצווה הזאת. מה, אתה אומר, אבל קשה לי, שום דבר לא קשה לך. אתה חי בעולם הדמיון. הדמיון שלך שנעשה על ידי יצר הרע שלך. כמה שאדם חוטא יותר, הוא מביא מסכים על המוח, על השכל, שגורמים לו כל מיני עננה שחורה, שהוא לא רואה את האמת הנוכחית בעיניים. לו אדם לא היה חוטא, באופן טבעי כל התורה והמצווה רצה אצלו ממש כמו שמן לעגלה. נולדתי על זה. אני בני אברהם, יצחק ויעקב וישראל. אני מאלה שעמדו בהר סיני, כי הרי כולנו עמדנו בהר סיני. במעמד הר סיני עמדו כל נשמות ישראל, את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה. גם מי שלא נולד עדיין, הנשמה הייתה שם. מספרים על רבי אלימלך מליזן, זכר צדיק קדוש לברכה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן, שפעם אחת היה מלמד ילדים בתלמוד תורה. לפני שהוא התגלה כצדיק גדול, אז הוא היה מלמד ילדים בחדר. ישב איתם פעם לפני חג השבועות וסיפר להם, עם ישראל יצאו ממצרים והלכו לקראת מתן תורה, והקדוש ברוך הוא הרעים את ההר וקולות וברקים, ושמענו אנוכי השם אלוקיך. הוא הכניס אותם לסיפור. הוא אמר להם, אתם זוכרים ששמענו אנוכי השם אלוקיך? וכל הילדים אמרו, זוכרים. זוכרים. קם ילד אחד ואמר, הרב, אני לא זוכר. רבי אלימלך לא אמר לו כלום. לא עבר זמן רב, ואותו אחד יצא לתרמות רעה, השתמד ויצא מהדת.
אמר רבי אלימלך, אותו אחד לא היה במעמד הר סיני ולא שמע שמה את 10 הדיברות. לכן הוא אומר לך, לא זוכר, זה לא מדבר אליי. כשאתה יושב מול יהודים, אפילו לפני חס ושלום הגרועים שבגרועים והפושעים, רחמנא ליצלן, הכי גרועים שיכולים להיות. אם יש לו שורש יהודי, אותו בן אדם יכול לשבת ולהיות מרותק לדבר תורה שעות. מה קרה? מה מרתק אותו? העלית לו זיכרונות מהר סיני. הוא היה שם, חיברת אותו אל הצינור הראשי, מה שהוא היה. לעומת זאת, גם אם אחד יושב לך עם שטריימל וכל החיצוניות, ולא מסוגל לשבת דקה, תבדוק אחריו, יכול להיות שזה לא מזרע ישראל. יהודי מתחבר עם מה שהוא, כולנו עמדנו שם בהר סיני, רבותיי, לכן הדברים מדברים אלינו. וכשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה ואמרנו נעשה ונשמע, כל אחד ואחד מאיתנו קיבל בהתאמה אישית את כל הפרופיל עם כל הכוחות. איך לשמור את כל תרי"ג מצוות. וזה שהיום אתה בא ואומר, הייתי שומר שבת מזמן, אבל רק העישון הזה הורג אותי. הרי אם לא עושה, אתה יודע מה, השבת אצלי, מה אני חסר לי? רק העישון הזה הורג אותי. והיא אומרת, תאמין לי, אני שומרת הכל, מה אני לא שומרת? אבל רק החולצה הזאת היא קצת יותר ארוך, או פחות יותר ארוך, הצניעות הזאת, זה, מה אני אגיד? איך זה יכול להיות שהיא לא מסוגלת והוא לא מסוגל פתאום? בגלל החטאים והעוונות התכסנו בעננה שחורה שחוסמת לנו את כל פתחי המוח, את כל פתחי העין הטבעית הרוחנית, ואנחנו חיים בדמיונות שאם תלך קצר יותר לא יהיה לך חכם. אפילו על פי דרך הטבע זה לא נכון, כי מי שהולך חשוף השמש שוקדת לו ישר על הגוף. אפילו הטבע לא מבין את זה. אז איך יכולה להיות דבילה אחת כזאת שלא מבינה? מה קרה לה? והיא יוחסת את עצמה הכי חכמה בעולם והכי זה. בגלל העוונות והחטאים נחסם לה אפילו מה שאנשי הטבע מבינים, שכדי לא להישרף בשמש ושלא יהיה לך חם ותזיע, אתה צריך בגד, לא משנה בגד דק, אבל בגד עליך. אז למה הולכים בלי בגד? אין לזה הסבר הגיוני. פשוט, במילים אחרות, נדפק להם השכל בגלל החטאים והעוונות. גם אצל גבר, לא מסוגל בשבת, זה לא מסוגל להוא, תהרוג אותי, הכל אני עושה חוץ מהדבר הזה. אתה יודע מה הרב, אני אשמור כל התורה, כל המצוות, איך אמר לי מישהו, אבל דבר אחד הרב, תעשה לי טובה מזה. להתגלח בתער, זה... שמע, עזוב אותי מזה. מה קרה? אותו בן אדם לא מבין שכשהוא ימות יחזור בגלגול של שור ויחרשו בו ועובר על 5 לוין בכל גילוח וגילוח בתער בסכין. למה הוא לא מוכן לקבל את זה? הרי בהר סיני כולנו קיבלנו את זה בהתאמה אישית. בגלל החטאים, בגלל העוונות, הפך אותו אדם לקבל חסימה מלמעלה. יש לא הילה רוחנית, הילה של רוחות רעות שחוסמים לאותו אדם את המאגרים הרוחניים. לכן אותו אדם סתום, היא סתומה מהצניעות הזאת, והוא סתום מהגילוח הזה, וכל אחד ואחד מאיתנו עם החסימות האישיות שיש לו. מה הפתרון? בוא חביבי, תזכור לבד מאין באת, מהר סיני, מי היו אבותיך? עמדת שם, הגיע לנו יום אחד בשנה. ביום הזה כל יהודי יושב ועושה חושבין. הייתי בהר סיני, קיבלתי את התורה כולה, התחייבתי וקיבלתי את הכוחות לממש את כל תורה ומצוות. אם הקדוש ברוך הוא אומר שאני יכול, בטוח שאני יכול. בטוח שאני יכול. ואני אגיע לזה. בבקשה, צא לשטח, תתחיל לבדוק את עצמך בכל תרי"ג מצוות. מי שמבין את זה בטובה ועושה סוויץ' לעצמו, באמת חוזר לדרך, הנה מה טוב. מי שלא, בא הפסוק בספר יחזקאל ואומר, התורה ניתנה ברחמים, אבל ואם לא תוביאו לי, אומר הנביא בספר יחזקאל, חס ושלום, בחמה שפוכה אמלוך עליכם. אם תבין את זה בטוב תבין, אם לא, יא חביבי, אני אדחוק אותך לקיר עד שאתה תבין ועוד איך שתבין.
מי צריך שידחקו אותו לקיר? מי צריך שיגבילו אותו ואז יתחיל לצעוק איפה אלוקים? בואו מהיוזמה שלך, תצא לשטח. איפה למדנו את סוד ההגבלה? לפני הר סיני. הגביל הקדוש ברוך הוא את עם ישראל. תתחילו להתגעגע. כשתתחילו להתגעגע ולהעריך גם השנה, לפני מתן תורה, 3 ימים האלה. יש הרבה קהילות בעם ישראל, ב3 ימים האלה לא עושים חתונות. 3 ימי ההגבלה נוהגים קדושה יתרה. אפילו שמצווה להתחתן ומצווה, יש קהילות שנהגו חומרות מסוימות ב3 ימים האלה. זה מנהג. למה? כדי אחר כך לבוא ולהעריך ולהתגעגע לקבלת התורה. רבותיי היקרים, מי שמבין במפנים את הדברים האלה לבד, אשרה ואשרה חלקו. הרבה זמן לא נשאר. כל דודי דופק, משיח צדקנו בפתח. משיח צדקנו בפתח, רבותיי. זה לא בדיחה. אם תרצה, על פי כלל העולם, הרי העולם לא יכול להתקיים יותר מ6,000 שנה. כמה זמן עברנו? 5,700, בטח, 777. 5,777 שנה כבר מאחרינו. כמה נשאר? לא נכון, אל תעשה לנו מע"מ. מה 223? 222 וחודשיים פחות יומיים. חשוב, כל דקה חשובה. זה מקסימום! מקסימום! אם חס ושלום יאכלו כל הקיצים. על אחת כמה וכמה שיש לנו הבטחה ואנחנו מקווים ומתפעלים אליה, חישנה. חביבי, שיהיה מהר. לבוא ולהגיד לכם ולהצביע באצבע ולהגיד לכם, תשמע, משיח יבוא כשהשעון של הרב הוא יעמוד, משיח מגיע, זה סימן. הוא נפטר, אמר השעון שלו, ברגע משיח יבוא. לבוא ולהגיד לך כל מיני סימנים, אחי ורעי, זו לא דרכה של תורה. אנחנו למדנו פעם בעבר, לפני למעלה מ10 שנים, שיעור שנקרא עת קץ, על כל סימני הגאולה. צדיקים התחייבו שמי שיביא לך סימן זה לא יקרה. מי שיגיד לך, השנה הזאת בזה וזה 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 יבוא משיח, אמרו צדיקים, אני מתחייב לך שמשיח לא יבוא בזמן הזה. מסיבות מסוימות שלימדנו באותו שיעור. עזבו אתכם מכל הסממנים האלה. אני מחכה לו, ואף על פי שיתמהמה, אחכה לו בכל עת שיבוא. במה זה תלוי? פגש רבי ישוע בן לוי, עד כמה שאני זוכר, את אליהו הנביא, אמר לו, מתי כאתמר? מתי כבודו מתכוון לבוא? שאלת אליהו הנביא, אמר לו היום. אמר לו היום? אמר לו כן היום. today? אמר לו today. אתה בטוח? היום? אמר לו כן היום. איך? אמר לו היום אם בקולו תשמעו. הכל תלוי בי ובך. הכל תלוי בנו. עוד תשובה אחת שלי, אומרת הגמרא במסכת אבות. לעולם יראה האדם חצי עולם חייב, חצי עולם זכאי. עשה מצווה אחת, נו, הכריע את עצמו ואת כל העולם לכף זכות. עבר עבירה אחת, תאר לעצמך, בדיוק בשנייה הזאת העולם כרגע עומד על מצב של 50/50. ואתה בגלל השטות שלך עכשיו שעשית, הורדת לא רק את עצמך, את כל העולם, ומשיח וכולם מחכים עכשיו בגללך. עד ההזדמנות הבאה. אתה יודע מה יכול לקרות? מה עשית? מה עשית? אתה יודע מה עשית? איזה אסון ושואה הבאת? לעומת זאת, יש אדם שהיה קשה לו. היה ניסיון, איך יוצאים מזה? והבן אדם עמד בניסיון. מי יודע איזה גזרה קשה ורעה עמדה לבוא? ובגללך, בגללך. כל הסוללת טילים האלה לא פעלה, ובגללך כל הזה לא יצא לפועל. והרבה פעמים אנחנו גם לא יודעים איזה ניסים נעשו איתנו. הגמרא מסכת פסחים אומרת את מה שכתוב בהלל. הללו כל גויים, שבחוהו כל לאומים. הללוהו
כל גויים, שבחו כל לאומים. למה? כי גבר עלינו חסדו. שואלת הגמרא, אם גבר עלינו חסדו, אנחנו צריכים להודות. לא הגויים. הללו עם ישראל, שבחו עם ישראל, כי גבר עלינו חסדו. אומרת הגמרא, אנחנו בכלל לא ידענו שהיה אסון. ונעדר. רק הגויים שתכננו את זה שמה, הם יודעים שאיזה אסון הם עמדו להביא, והם יודעים איך זה לא יצא לפועל. לכן הללו אתם הגויים, שבחו אתם הלאומים, שאתם יודעים מה תכננתם ולא יצא, אנחנו בכלל לא יודעים מה הלך, כי גבר עלינו חסדו. אומרת הגמרא, אין שוטה מכיר בניסו. חוץ מכבודכם כולנו הפכנו להיות סתומים, לא מבינים מה זה על ניסיך שבכל יום עמנו. יוצא אדם החוצה, חושב שאם הוא יוצא בבוקר מהבית אז בטוח בערב הוא חוזר. איזה ביטוח יש לך שיצאת תחזור הערב, תגיד לי? מי מתחייב לך? אתה יודע כמה ניסים עושים לאדם בכל יום? אלא מה? אומרת הגמרא, כולנו הפכנו להיות סתומים. לא מבינים, לא מבינים בניסים שעושה לנו הקדוש ברוך הוא. על ניסיך שבכל יום עמנו. רבותיי היקרים, בכל רגע ורגע. הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. בכל רגע ורגע מהווה, מחיה ומקיים את כולנו. בבריאות, ברפואה, בפרנסה, בבשורות טובות. וגם בפתח הגאולה שאני ואתה לא יודעים מתי, אבל זה אמור להיות, תודה רבה. זה אמור להיות בכל רגע ורגע, רבותיי. עם כל זאת, יש זמנים מסוגלים, ושימו לב על מה אני מדבר כרגע בביקורת. יש זמנים מסוגלים. לא מחויב שזה יהיה ברגע הזה בדווקא, אבל אם אנחנו נתחזק, הזמן הזה מסוגל מכל זמן אחר. בספר הזוהר הקדוש הובאו מספר זמנים כאלה. אחד הזמנים זה מחר. זמן מיוחד מאוד לקראת הגאולה, בתוך 3 ימי ההגבלה, זמן מאוד מיוחד שמשה רבנו עובר עליו משהו בזמן הזה, ואנחנו כולנו יכולים להחיש אפילו את הגאולה בזמן הזה. על זה יש מאמר זוהר בעמוד ב' שנקרא אותו עכשיו יחד. ובירחה תליטאה, ב4 לירחה, ב9 שעתה ופלגה, בחודש השלישי שהוא חודש סיוון, ב4 ימים לחודש, מתי זה 4? מחר. ב4 ימים לחודש, ב9 שעות וחצי. מה יקרה? יאחון כל בני מטיפתה בעדדה ילתה לגו קברי דרעיה מאמנה דבתה. ילכו כל בני הישיבה של מעלה, עם השכינה אל קברו של הרועה הנאמן, בית שהוא משה רבנו. כמו שכתוב בכל ביתי נאמנו. ותהב תלת כליל ענה, תיתן השכינה 3 קולות על הקבר של משה. בשעת הדשים שהתכניש מעל בה, בשעה שהשמש יאסף ויפנה מן העולם, זה משהו כמו השקיעה אולי, וקברי יתפתח, קברו ייפתח. ויבעון בני מטיפתה לעלל תמן, ירצו בני הישיבה להיכנס לשם, ולה יתייעיב לון רשותה, לא יתנתן להם רשות. ויסתלקון כולו לאתריו, יסתלקו ויעלו כולם למקומם. בני הישיבה לא ייכנסו לקברו של משה, אבל מי כן? והיא תעול, השכינה תיכנס לקברו של משה. ומגבי איפוק מה דה איפוק, מתוכה יצא מה שיצא. והוא נשמת משיח שיצא מתוך קברו של משה. ותשכח למשה יתיב אלעי, השכינה תמצא את משה יושב ועוסק בתורה, ובוצינה דלי קמה ונר דולק לפניו. וכמה ריחין ובוסמין סחרנה, וכמה ריחות טובות ובשמים סביבו. כיוון דחמלה לעלת, כיוון שיראה משה שנכנסה השכינה, יקום ויתחברון כחד עדה עם דה, יקום ויתחברו יחד זה עם זה. וקליה יתערון ברום רומי רקיעין. קולות יתעררו ברום רומי הרקיעים, וקודשא ברוך הוא ישמע ויעול לגוי חלה דאהבה. הקדוש ברוך הוא ישמע וייכנס לתוכך לאהבה, ויטול מתמן תלת רחימין, ייקח משם את 3 אוהבים שהם 3 אבות, ויפתח לו למערתה, יפתח להם את המערה של משה. כדין יתער משיח באו לליה. אז יתעורר משיח בלילה ההוא, וישתכח תמן בעדי, והוא יימצא שם עמהם. ויעדרון רזין באורייתה בכל ההוא לליה במערתה דמשה,
יחזרו על סודות התורה בכל הלילה ההוא במערה של משה. וכד צליק עמודא דצפרא יתגנז משיח. כשיעלה עמוד השחר של יום ה' סיוון, יגנז המשיח. זה יום למחרת. וישתערון משה ושכינתה, יישארו שם משה והשכינה יחד. ואמר בהו יומא דשבועות, סלקה שכינתה על ההוא טורה. ביום חג השבועות שניתנה בו התורה, תעלה השכינה על ההר ההוא, דהיינו על הר סיני, ותשתמע תלת קלין, תשמיע 3 קולות, אחד לקבל אברהם, אחד לקבל יצחק, אחד לקבל משה ויעקב, אחד כנגד אברהם, אחד כנגד יצחק, אחד כנגד משה ויעקב. הדאו דכתיב זהו שכתוב, על הר גבוה עלי לך מבשרת ציון, הרימי בכוח קולך מבשרת ירושלים. הרימי אל תיראי, אמרי לערי יהודה, הנה אלוהיכם במהרה בימינו, אמן. רבותיי, המאמר שקראנו, הנסתר בו גדול מהנגלה. גם אם תרצה לפרש אותו, לא תצליח, כי כבר כתב רבנו הרמ"ק שכל הדברים הכתובים בזוהר הקדוש בענייני הגאולה והקץ, סתומים הם יותר מגילוים. אנחנו את שלנו עשינו, קראנו את המאמר, מאמינים באמונה שלמה שבידי פשוטו לא יצאנו, והקדוש ברוך הוא יכול לעזור, וזה גם יכול להתקיים כפשוטו, ועוד היום הזה, עוד מחר, בעזרת השם יתברך, נזכה לראות את משיח צדקנו ואת כל הגאולה של כלל ישראל בכלל ובפרט. הנקודה היא אחת, במה זה תלוי? בזה אני רוצה רבותיי לחתום את השיעור. בי ובך ובנו. הגמרא הקדושה אומרת, לעולם יראה אדם את כל העולם, חציו חייב וחציו זכאי. עשה מצווה אחת, הכריע את הכל לכף חובה, עבר עבירה אחת, הכריע את הכל לכף זכות. וכאן ארצה לעמוד איתכם ברשותכם על נקודה קטנטנה. הרבה בני אדם חלשה דעתם. תגיד לי, מה אני כבר שווה פה בעולם? אתה רוצה להגיד לי שאני אני עם כל מה שאני עברתי בחיים ועובר בחיים, ואני גם לא יודע איך אני עושה מזה בחיים, הגאולה וכל העולם וכל הזה, הכל עומד עליי. בחייאת, תגיד לי, מה ברצינות? אתה עושה ליצנות. אולי עומד על אלה שמתפללים שחרית מנחה ערבית כמו שצריך, עומד על אלה שמקיימים מצוות, תורה, מעשים טובים. אני עוד לא יצאתי מהבוץ בכלל. עליי עומד העולם. היי ברצינות, על מי אתה עובד? זוהי שאלה לא פשוטה, שהרבה בני אדם בגלל השאלה הזאת חלשה דעתם, מה שנקרא מאבדים אמון בעצמם גם כן. אז מה תרצה? שעכשיו אני אתחיל להתחזק יותר ואני אביא את המשיח, נראה לך? אולי עבירה של מישהו אחר, של הרב שלי, מזיז את העולם לפה או לשם, אבל אני איפה? מי סופר אותי בכלל? או מצווה שלי, שאני עכשיו יקום בבוקר ויבוא להתפלל שחרית של שבת בזמן, אז מה תראה? פתאום יורד כיסא הכבוד, תראה, פתאום משיח בא. די. הרבה בני אדם מאבדים את האמון בדברי הגמרא הפשטנית, שאפילו כל דהו של מצווה או עבירה מזיז את כל סדר העולם. אני רוצה להוכיח רבותיי שזה כך. לפני שהגעתי אליכם לכאן, לימדתי שיעורים במקומות אחרים. לימדתי 2 שיעורים באחד הבתי סוהר בארץ. ושם ישבו אסירים רבים. ושאלתי אותם את השאלה הזאת. ועניתי להם, בואו ותראו רבותיי. יש מנוף גדול שעומד ומרים טונות, 10 טונות. מסתכלים כולם על הזווית העליונה של המנוף שם למעלה. מסתכלים על אחד שיושב שם גם כן מכוון אותו שם למעלה. מסתכלים על השלט שתלוי לפרסומת שם למעלה, מרהיב עין. לפעמים שמים גם שם איזה שלט עם אותיות מיוחדות וזה, עם נצנצים, עם זה. מסתכלים, נהנים. רבותיי היקרים, נכון שזה מרהיב עין, המנוף למעלה. נכון שכל כוח הכבדה והפעולה נעשית למראית העין, אבל אל נשכח דבר אחד. כל המנוף הזה שעומד למעלה עם כל כוחו ותפארתו, תלוי גם
בבורג הקטן שקבור בתוך האדמה ובטון קובר ומכסה עליו. בורג שקבור בתוך האדמה ובטון מכסה עליו, והוא למעשה היסודות של אותו מנוף שהמנוף עומד עליו מלמעלה. אם לא הבורג הזה שקבור עם בטון בבוץ ובאדמה למטה, אם כל מה שהוא קבור שם לא יכול לעשות שום דבר, החלק העליון של המנוף מלמעלה. גם אתה יהודי, גם אם שקעת ושקעת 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 עד שכיסה אותך בוץ, ומי רואה אותך בכלל על פני הקרקע. ויש מצב כזה, יש מצב כזה שלפעמים כבר נקברתי כבר מרוב מה שעשיתי, לא יודע אפילו איך אני מתחיל לראות אור. דבר אחד תזכור, ייתכן שזה ככה, אבל אתה חלק מכללות עם ישראל. ואם אתה חלק מכללות המנוף הזה שהוא נקרא עם ישראל, ואתה קבור למטה, אי אפשר בלעדיך. כי בלי החלק הקבור הזה שם למטה, בתשתית של המנוף, כל החלק העליון לא עובד. כחלק היוצא לקרב, כחלק היושב על הכלים. כולנו עם ישראל, כולנו נמצאים באחדות אחת. הרב הראשי או גדול המקובלים, כשיושב בליל שבועות ועושה את התיקונים, הוא לא מסוגל להעלות את התיקון של ליל שבועות שלו, אם אין איזה אחד שיושב ובוכה ושבור בבית האסורים. כי אותו הרב הגדול והנכבד, עם כל הייחודים שהוא עושה, חסר לו דבר אחד, לב נשבר ונתקה. והלב נשבר ונתקה נמצא אצל אותו בן אדם, מה אני כבר עושה ומה אני מסוגל לעשות. ואפילו לא עושה כלום ולא עושה תיקון ליל שבועות. רק הלך לישון וכולו שבור וכולו... מאיפה יוצאים, איך מתחילים ומה עושים. לכן, אם קטן אתה בעיניך, ויש אנשים שבאמת ירדו לגלות התחתונה, אף על פי כן, אל תתייאש. יום זה כך, יום זה כך, גלגל הוא החוזר בעולם. לפעמים עוקרים את המנוף מפה, והבורג שעמד למטה חוזר ונהיה למעלה, וזה שהיה למטה חוזר ונקבר למטה. גלגל חוזר בעולם. אבל כרגע במצבי, גם אני משהו. בזכותי אני משפיע על הכל. שאל אותי רבותיי מי ששאל, כבוד הרב, ואם אני נמצא בצינוק, ואם אני נמצא במקום, כבר מה אני משפיע ומה אני כבר עושה? ללמוד תורה אני לא מסוגל, זה אני לא יכול. מה כבר אני יכול לעשות? מה כבר אני מרים את העולם או מרים את העולם אני עם המעשים שלי? אמרתי לו, אני אחדד לך את השאלה עוד יותר וענה לך על כך עוד יותר. אם חס ושלום אתה בצינוק ואפילו דברי תורה אסור לך להגיד, כי יש שם סביבה של בית כיסא. ואפילו דברי תורה אסור לך להגיד, אסור לך לדבר אפילו דברי תורה שם, אסור לך להתפלל שם. מה אתה עושה במקום כזה, במצב כזה? ואיך אתה משפיע בשבילי נברא העולם לחטא או לרוע? איך? אמרתי לו, תשים לב, הבורג הזה שנמצא קבור באדמה, שעליו עומד כל המנוף למעלה, שהוא קבור עם בטון עליו ככה, בתוך האדמה, הבורג הזה, הרבה לעשות הוא לא מסוגל לעשות, אבל דבר אחד יש לו. שמור על עצמך שלא תהיה חלודה. כי אם תגיע למצב של חלודה, אתה נחתך ואתה מפיל את כולם איתך. גם אתה שנמצא שם בתוך הצינוק, שמור על עצמך שלא תחתא. כי אם אתה תחתא אפילו בתור בורג שקבור באדמה, בורג שהופך להיות חלודה, כל המנוף מעליו נופל. אז אל תבוא ותגיד לי מה אני שווה ומה אני כבר יכול לעשות. אל תחתא. סור מרע קודם כל. סור מרע, אחי. אל תעשה שטויות. קיבלת את התורה מחדש. לא עושים שטויות. גמרנו, סטופ. מה היה? קודם כל תעצור את השטויות. אחר כך הולכים ומתקדמים, ועשה טוב. ואם יש רצון טוב,
ואדם יודע להעריך את עצמו. כן, אני בתור אישה שהולכת עוד סנטימטר אחד, כל העולם עומד עליי. שמתי חומר בידוד שלא יהיה חלודה. לבורג הקבור באדמה. עוד סנטימטר של בגד. אצל אישה. אצל גבר. עוד פחות הצצה לתוך הסמ"ם טפון הזה. באתר לאתר. כולם מקושרים. מקושר לפה, מקושר לשם. 100 קבוצות, 200 זה, כל אחד מונח כל היום, מהבוקר בשוכבך ובקומך, דיברת בם, ולכתך בדרך, שעוברה בשירותים, במקלחת, באמבטיה, בזה. הטלפון איתו, כל הזמן. לא, הרב שיעורי תורן, קבוצות תורניות, קבוצות. על מי אתה עובד? מי מבקש ממך את זה? עזוב, תצא מכל הדברים האלה, הפכו אנשים להיות מחושפים. אתה לא יכול לדבר עם אנשים, כל היום הטלפון איתם ביחד. בבוקר, בערב, בצהריים, ממקום למקום, מקישור לקישור, מוואטש לוואטש, לכל השטויות האלה, יום ולילה לא יפסוקו. חביבי, שרפת את הזמן, שרפת את הזה, נתת דוגמה לכל המשפחה מסביבך, מכורים, האמא מכורה, האבא מכור, אפשר לדבר איתם. אין להם ראש, לא לילדים, לא לשיעורים, לא לכלום. כל היום הטלפון. סמ"ם של הדור, רחמנא ליצלן. הטלפון הנייד. יא חביבי, שלא תהיה חלודה בבורג שלך, גם אם אתה שקוע יותר מדי. סור מרע. צא מזה, צא, תן לעצמך, סגור, שים את זה בצד. רבע שעה ביום תקבל את ההודעות שאתה צריך לקבל, כל אפשר זרוק אותו בצד. לא נולדת להיות מחוץ לטלפון הזה. כשאנחנו נלך בדרך כזאת, בדרך התורה והמצווה ויראת השם טהורה, כשכל אדם מאיתנו יראה, אני משהו, אני לא אפס, גם אם אני קבור ונקברתי באדמה, אני שומר על הבורג שלא יחליד, אבל גם כן אני לא סתם בורג, כל המנוף מלמעלה עומד עליי. אני אשתדל לצאת ולתאר את עצמי, ואשתדל להתקדם, והגמרא באה ואומרת, הבא להתאר, נסעין בידו. סוף דבר אני חותם רבותיי את דבריי. יום חג השבועות זה יום של חשבון נפש. יום של אשיבנו אבינו לתורתך. איך חוזרים למעגל של התורה? צא מהדמיונות, מהשטויות שחוסמים לך את התורה. צא מכל הטלפונים האלה ומכל הסרטים ומכל השטויות ומכל הדברים המחזקים אפילו שיש שם. לא משם תבוא הישועה. שב בעזרת השם יתברך בבית המדרש, תעסוק בתורה, תעשה חשבון נפש, איך תהיה יותר עם אלוקיך. יעזור הקדוש ברוך הוא רבותיי, שנזכה כולנו להפוך את כל החושך לאור, את כל המר למתוק, ונזכה עוד בשנה הזאת, וייתכן אפילו עוד היום, כמו שאומר הזוהר הקדוש, לשופרו של משיח המתגלה, בזכות רעיה מאמנה, משה רבנו נותן התורה, אמן, כן, יהי רצון. חג שמח לכולם.